בוקר טוב. מקווה שכולם ממשיכים לשרוד את בטוב ולעבור בטוב את הימים האלה. רציתי היום להדגים עבודה בחמר שחור, שזה בעצם עבודת משטחים, עבודה של ספלים. להדגים את השלבים, איך שאני עובדת על ספלים. אני אוהבת מאוד לעבוד על דק, ולכן צריך ככה להקשיב לשלבים השונים שהחמר נמצא בהם. וזהו, אני אדגים, מקווה שתהנו. אתם יכולים לעבוד, מי שיש לו את האפשרויות. לעבודה מהסוג הזה, אני כן משתמשת בכמה דברים ככה שהם בכלים של הסטודיו ובמה שצריך, ואפשר תמיד לאתר גם כלים אחרים ולראות מה אפשרי לעבוד. אז תהנו. טוב, אז כאמור, החמר הזה הוא חמר שחור, חמר ניגרה 0.5 של מינרקו. אני מאוד אוהבת לעבוד איתו, כי אני שורפת שריפות גבוהות, והחמר הזה הוא חמר שהוא מצוין לשריפה גבוהה. אני לשה את החמר. הלישה היא, יש כל מיני טכניקות של לישה, זאת הלישה שאני משתמשת בה. אני בעצם דוחפת את החמר עם הידיים שלי, ככה דוחסת אותו טוב טוב, ו מכינה אותו בעצם לרידוד. אז אני כל פעם ככה מקפלת אותו לתוך עצמו כמה פעמים, עד שהוא יגיע למצב שבו אני מרגישה שהוא מוכן לעבודה. מגלגלת אותו כמה פעמים עכשיו. החמר הזה הוא חמר מאוד נוח לעבודה, ומהניסיון שלי הוא גם יוצא מאוד טוב. חמרים שחורים הם מאוד בעייתיים. הרבה פעמים יוצאים עם סדקים. החמר הזה הוא 0.5, יש גם 0.2, הוא יותר עדין, אבל זה חמר שהוא מאוד מאוד טוב. הרבה תוצאות יוצאות ממש מוצלחות איתו, זה תענוג לעבוד איתו, גם הוא נורא נעים ורך. אבל כמובן מה שאני מדגימה יכול להיות עם כל חמר ובכל עבודה. פשוט כל חמר מכתיב את הרמה של האיבוש, או מגיע למצב של אדרהר בשלב מסוים. אוקיי, אז עכשיו הוא פחות או יותר מוכן לי לרידוד. עכשיו לגבי הרידוד, יש לי פה מערוך שהוא מאוד גדול, כל מערוך יהיה טוב לזה. מה שחשוב לדעת עם רידוד, זה שהרידוד הוא מתיחה, הוא לא לחיצה. אני קצת בעצם אפילה לחץ, אבל אני בעיקר מגלגלת את המערוך. עכשיו אני כבר רואה שיש לי פה בועות, זאת אומרת שהלישה שלי לא הייתה הכי טובה, אבל בסדר. אני יכולה גם להיפטר מהבועות האלה בהמשך הרידוד. עכשיו, אני מביאה בעצם את העירייה שלי לאובי שאני כמעט רוצה, בגלל שככל שהיא גודלת, אז אנחנו בעצם צריכים לשמור יותר, נסע יותר דק, ואז זה יותר בעייתי. הנה, יש לי פה בועות, אני קצת מפוצצת אותן וממשיכה. תשימו לב שאני הרבה פעמים הופכת את החמר. החמר מאוד חשוב לרדד אותו משני הצדדים שלו. זה חשוב גם בשביל האלסטיות. אתם יודעים, בכל מקרה, גם אם תשמרו על צד אחד, זה יעשה את העבודה, אבל החמר יזכור את זה. אחר כך הוא יכול לקבל עיוותים שהם כתוצאה מהאי-אחידות והחוסר איזון שיש ברידוד מהצדדים. אז אני מגלגלת אותו ולאט לאט את המערוך, ולאט לאט זה נפתח. עכשיו, מי שרוצה לשמור על שכבה אחידה, זאת אומרת על גובה אחיד של השכבה, של העירייה, אז יכול להשתמש או במקלות ששמים בצד ושומרים על הגובה, שהמערוך ככה כמו מסילות. יש גם מערוכים שהם עם, כמו מערוכי אפייה, שיש להם גומיות, יש לי כזה, ומי שעובד עם סלאב רולר כמובן מכוון. אבל אני באופן אישי אוהבת לעבוד ככה בתחושה שלי. עם השנים פיתחתי ככה פחות או יותר תחושה. אני תמיד זוכרת שהקצוות הם יהיו יותר דקים מאשר האמצע. לא יעזור, זה התנופה שלנו. אנחנו תמיד מגיעים לשוליים בצורה אחרת ממה שמגיעים למרכז. אז אני תמיד לוקחת בחשבון שהשוליים שלי יותר דקים.
אבל אני כן בודקת את עצמי באיזשהו שלב לראות שזה לא מספיק, לא דק מדי, אז אני יכולה לחתוך מהצד ולראות את העובי האמיתי שיש לי פה. עכשיו תשימו לב, אני לא עושה הרבה מאוד רידודים עד שאני הופכת, ואני גם לא מגלגלת הלוך ושוב. אני עושה רידוד שהוא בתנופה, וכל פעם החמר שלי נמתח בעצם בצורה שווה. אני רוצה להכין לי ספלים, ואני מרדדת יריעה די גדולה, שיוכלו לצאת ממנה, אני לא יודעת כמה, אולי ארבע, אולי יותר, יכול להיות שאני אצטרך במזג אוויר הנוכחי שהוא כבר מתחיל להיות קצת יבש וחם יותר, כן לשמור אותה תוך כדי עבודה במצב אחר. אז לכן אני לא אגמור לרדד עכשיו את הראייה הזאת, אני אעטוף אותה בינתיים על איזשהו קרש מצופה פורמייקה או משהו שלא סופג את המים, אעטוף אותה בסקית, חצי ממנה, ועבוד רק על חלק, ואז אני אוכל להמשיך לעבוד על החלק השני בשליטה על המצב. מי שמכין ספלים יותר מכמות אחת בעבודה כזאת של משטחים, צריך לשמור על החמר תוך כדי. אבל כמובן של מי שמתחיל ועובד רק על ספל אחד או שניים, אז אפשר לעבוד על העירייה הזאת, רק באמת לשים לב, זה דורש איזושהי מיומנות ושמירה תוך כדי התהליך הזה. טוב, בשלב הזה עטפתי חצי מהעירייה בניילון על קרש, קרש שאני מזכירה שהוא צריך להיות אטום או עם ניילון עליו, ואני עכשיו בעצם מרדדת את העירייה הזאת עוד קצת. אני באמת מראה שפה באמצע שחתכתי אני רואה את העובי היותר אמיתי שלה, ואז אני יכולה ככה קצת יותר לשלוט ברידוד שלי ולראות לאן אני מביאה את החמר. אני מורידה את המערוך מאוד בעדינות, אני לא נותנת מכות כדי לא ליצור גלים. והשלב הבא בעצם, השלב המאוד מאוד חשוב עכשיו, זה בעצם שלב שבו אני בוחרת את הגזרה של הכוס שאני אעשה. המשטח שאני מרדדת עליו הוא משטח בד אגב, והוא יותר ויותר נספק במים, אז גם צריך להיזהר יותר, כי זה יותר נדבק. אסור לרדד על משטחים של עץ, צריך משהו שהוא משטח שטוף בבד, או על בד מתוח, שכל אחד ימצא לו את הדרך. אני יודעת שיש גם כל מיני יוצרים שעובדים בכל מיני צורות, זו הצורה שהיא נוחה לי, ככה גם תלמידים שלי עובדים, יש לי כמה משטחים כאלה, צריך אחר כך לשטוף אותם טוב, שאפשר יהיה לעבוד עם חמר נוסף ולייבש, אבל בכל מקרה, המשטחים האלה, הם בעצם מונים את ההידבקות של החמר אל המשטח. ואתם רואים שלאט לאט גם החמר, הוא מאבד מהרקרקות המאוד מאוד התחלתית שהייתה לו, עדיין מאוד מאוד רך. אני מגיעה עכשיו בעצם כמעט לעובי שאני רוצה, כדי שאני אוכל לעשות בעצם את הטקסטורה שאני רוצה לעשות, והטקסטורה תמיד עושים אותה אם היא ברידוד, כשהמשטח הוא עדיין בירייה ששוכבת ומרדדים, אחרי שסוגרים זה כבר לא אפשרי. אז אני כאמור אוהבת לעבוד דק. לעבוד דק זה תמיד קצת יותר מורכב, כי החמר יותר פגיע, יותר קשה לעבוד עם זה. אבל בוא נראה. אז ככה, יש לי בעצם עם השנים נאספו הרבה מאוד יריות, הרבה מאוד גזרות של ספלים, של כל מיני דברים, תלמידים, אני הרבה פעמים רושמת, כי יש תלמידים שרוצים לחזור. זה למשל גזרות שהשתמשו בהם תלמידים, חלק שלי. אני בחרתי לי כבר, אני רוצה דוגמה לשתי גזרות. הגזרה הזאת היא בעצם גזרה מלבנית, שכשסוגרים אותה, אז בעצם זה הספל שנוצר. אני סוגרת בעובי שאני עובדת אחד על השני, ולא אחד ליד השני. כשזה יותר רב ואפשר אחד על השני, וזה דורש עוד משהו נוסף, אבל כרגע אנחנו בעצם עושים משטח שהוא עולה אחד על השני, וזה יהיה הגודל של הספל הזה,
שאחר כך, אחרי שאני סוגרת אותו, אני יכולה גם לפתוח אותו, לעשות לו קצת דברים, תלוי באובי שלו ותלוי ברצון שלי, וכמובן צריך לזכור שזה מתכווץ עוד פעם ב-10 עד 15 אחוז, כך שאם, בסוף השריפות, כן? אז אם, אם זה בעצם גודל הזה, אז זה יהיה יותר קטן. אני צריכה לחשוב בעניין של ספלים, איזה גודל אני רוצה להגיע. ויש פה גזרה שהיא כבר מראש גזרה שהיא מקושטת, והגזרה הזאת היא יוצרת ספל שהוא מראש פתוח, אוקיי? ואז עוד פעם, אפשר להשאיר אותו ככה, אפשר לשחק איתו. אני חושבת שהיום אני אעשה את הספלים האלה, אני מאוד אוהבת לשתות בכאלה ספלים, ואני עושה את הספלים האלה בשבילי. אז זהו. אבל כל דבר יכול להיות גזרה, וצריך להכין אותה. אז אני בעצם עכשיו לא חותכת את הגזרה, לא חותכת אותה כמו שישר, אני קצת חותכת מסביב, אני בעצם מחלקת לי את העירייה הזאת לכמה שפחות יותר ייכנס לי, כי אני עדיין מאמינה שהאובי שלי, ואכן כך, הוא קצת יותר עווה ממה שאני אוהבת. אז פה ייכנסו לי, לדעתי, אני חושבת ששניים, זה לא יספיק, אבל תכף נראה. אוקיי, אני שמה בצד שתיים מהעיריות, ואת זאתי אני ארדד שוב. עכשיו, המערוך שהשתמשתי בו הוא כבר קצת גדול לי מדי. אני משתמשת עכשיו במשהו קצת יותר קטן בשביל לשלוט ברידוד, וגם בנוסף לזה אני רוצה להחליק את העירייה הזאתי, אז אני משתמשת בכלי הזה, זה כליה, בגלל צורתו יש כל מיני סוגים. זאתי אחת שהיא בעצם יש לה, היא קצת יותר נוקשה ושטוחה פה, יש לה כל מיני צורות, וזאתי קצת יותר גמישה, והיא בעצם, הנה זה טוב שראיתם את זה. זה קורה הרבה פעמים שהעירייה היא מאוד מאוד רכה ועובדים בחוסר תשומת לב, אז זה נקרא. אני דווקא שמחה שזה קרה, כי אז אפשר להדגים את הצרה הזאתי. אז אני אשים את זה רגע בצד. כי אני חושבת שהיא תהיה לי קטנה מדי, נעבוד רגע עם זאת. וזה אומר שאני כבר הגעתי לדקות שהיא מספיקה. עכשיו אני בעצם עוד לא חותכת, כי אני רוצה לעשות דוגמה. והדוגמה שאני רוצה לעשות היא תהיה בעזרת תחרה. יש לי אוסף ממש גדול שעם השנים נאספו של כל מיני תחרות. הקושי זה תמיד לבחור איזה רוצים. יש המון והן נורא נורא יפות כולם. אני בחרת אחת פשוט שלא עשיתי. בוא נראה איך היא יוצאת. כל הטקסטורות האלה הם מה שמאפשר אחר כך בצביעות לעשות משחקים עם הגלזור. הגלזורות מאוד אוהבות את הטקסטורות. אז אני מסדרת לי את זה כמו שאני חושבת שאני ארצה את זה בספל. בגלל זה אני שומרת פה את הגזרה מתחת. אני מוציאה אותה. ועכשיו אני בעצם מרדדת את התחרה לתוך החמר. משומרת שהיא לא תזוז ומהדקת אותה, מכניסה אותה ממש ממש טוב כדי שהיא תיתן טקסטורה טובה. זו תחרה נורא עדינה, אז הטקסטורה שלה תהיה עדינה וזה מתאים לי, זה כלי דק. אני רוצה לעבוד אחר כך אולי עם משהו לנגב לתוכה, אולי איזה סליפ או צבע, לנגב לתוך הדוגמאות, זה משהו שאני אראה בהמשך. כשנגיע לצביעות, למרות שצביעות זה משהו שאי אפשר לעשות בימים של הסגר למי שאין סטודיו, אבל למי שיש סטודיו, טכניקות צביעה יש המון, ונחמד להכיר אותם ליותר ממשיכים שבינינו, ככה מי שכן יכול לעבוד על דברים כאלה. אז רידדתי את התחרה הזאת ממש ממש טוב, אני עכשיו מסירה אותה, מקווה שרואים כי זו דוגמה פשוט מהממת. אוקיי, זהו. אז זה העירייה. אוקיי. עכשיו אני אחתוך את הגזרה. אז אני מניחה את הגזרה. עכשיו, הגזרה הזאת, אני כבר מכירה אותה, יש לה פה איזה חיתוך כזה שאני לא אוהבת, אני קצת איזה יפ איתו. אז אני לוקחת איזשהו סכין. אוקיי. עכשיו, הסיבה שלא הגעתי עם הטקסטורה עד למעלה זה שאני באופן אישי, מניסיוני, אוהבת שהמקום ששותים, השפה של הספל יהיה חלק ולא עם טקסטורה, זה יותר נעים. אז אני משאירה את המקום הזה. אז אני חותכת מסביב לגזרה
לאט ובתשומת לב. אוקיי. וכאמור פה, בגלל היכרותי איתה, אני קצת אמתן את הזווית שלה. אחר כך נראה איך זה עובד לנו. אוקיי. אז בעצם עכשיו אני מסירה את הגזרה. אני מסירה את החתיכות העודפות. עכשיו, יש משהו, אנחנו, שנגיע לשלב של ידית, אפשר לעשות ידיות בהמון המון צורות. כשיש לי כבר כזאת יריעה, אז הרבה פעמים מה שאני עושה, זה מכינה כבר ידית. איך אני מכינה ידית? אני משתמשת במג'יק ווטר, ושמה על החלק הפנימי של היריעה הזאת, ואז אני מקפלת אותה אל עצמה. ואת הדבר הזה אני שומרת, אחר כך אני אחתוך מזה ידיות, הוא יהיה מספיק כבה, אני אוכל לחתוך ממנו ידיות. אני שומרת אותו רטוב, בגלל שאם אני אשאיר אותו ככה, אני לא אוכל לעשות ממנו אחר כך כלום, אז אני שמה אותו בצד. איפה ששמרתי את היריעה שלי, השנייה. עכשיו יש לי בעצם, זה גם יכול להיות ידית, מה אכפת? אפשר. אז הנה גם את זה אני אעשה. נראה אחר כך במה נשתמש וכמה יהיה צורך, אבל שיהיה מוכן. אז בעצם יהיה יריעה שהיא מחולקת לשניים, מקופלת לעצמה, ואז הטקסטורה מופיעה משני הצדדים. אוקיי. עכשיו, אני תמיד שומרת לי גם לכל ספל בעצם תחתית, אז אני אצטרך עוד את השארית הזאת, ואת הקטנות האלה אני כרגע מקבצ'צ'ת ושמה אותם בתוך סמרטוט לך, אחר כך אני אחזיר אותם, אני מחזר אותם והחמר הזה יהיה טוב לעבודה. עכשיו אני יודעת שיש כל מיני חוקים של מחזור של חמר, קודם לייבש אותו ורק אז, אני כבר שנים עוטפת את החמרים מיד שגומרים לעבוד, גם תלמידים שלי את כל השאריות, אנחנו עוטפים אותם בסמרטוט רטוב, ואז פעם הבאה שאנחנו מוציאים אותם כבר חמר שוב טוב, אנחנו לשים טוב טוב ועובדים עם זה ככה, אני לא מייבשת ומחזרת את החמר בצורה ש... אני מכירה שהרבה סטודיואים עושים, פשוט הסיבה היא זה שאני עובדת עם המון המון סוגי חמר, וגם נותנת לתלמידים לעבוד עם סוגי חמר שונים, וזה בלתי אפשרי מבחינתי בסטודיו להצליח למחזר כל כך הרבה ולשמור על זה ככה, וזו שיטה שעובדת. אז זהו, זה השלב הזה. טוב, עכשיו בעצם יש לי שלוש יריות מוכנות שהכנתי, בזמן ש... ככה בינתיים, והם על קרש, קרש לא עטוף, וקרש שכן סופג את הלחות שלהם, בגלל שאנחנו בעצם רוצים להגיע איתו למצב שנקרא לדרארד. עכשיו, לדרארד זה מצב שבו החמר הוא מספיק קשה בשביל שהוא יעמוד, אבל מספיק רך בשביל שאפשר יהיה עדיין לקופף אותו. אני לוקחת את היריעה הראשונה שעשיתי, היא לא לגמרי במצב לדרארד, אבל תכף שאני עוד קצת אעבוד עליה, היא כבר תהיה. עד עכשיו עמדתי, וזו עבודה שאני עושה בישיבה. גם בשביל השקט של לעשות אותה, גם בגלל שכואב לי הגב. אז תקפידו גם על איך שאתם עובדים, שלא יהיה לכם כאבי גב וכו'. זה יהיה בעצם המקום של השפה. אז את המקום הזה אני רוצה קצת לדקק. ויש כל מיני דרכים לעשות את זה. אני לוקחת ובעצם משייטת עם המערוך שלי הקטן, עם הגלגלת, על השפה. גם מצד אחד וגם מצד שני. כדי להגיע איתה למקום דק יותר, ממש מגלגלת בעדינות, ואז עם האצבע שלי אני בעצם מחליקה. מחליקה פה. אוקיי. אני עושה משהו דומה לשוליים, בגלל שאת השוליים האלה הם יהיו אחת על השנייה, אז אני לא עושה עם המערוך, אבל אני קצת כן מחליקה אותם, כדי שהחיבור שלהם יהיה יפה. אני עושה את זה עם האצבעות. אני לא עובדת עם מים, כמעט בכלל לא. כי אין צורך, החמר הוא מספיק רספטיבי וגמיש. אז זהו, המשטח העירייה הזה. ועכשיו אני אדגים איך אני סוגרת אותו. אז קודם כל, דבר ראשון שצריך זה את המג'יק ווטר, ואני... משתמשת בו עם, בעצם עם, כמו שמשמשים בסליפ למי שמכיר, אבל המג'יק יש לו יתרון כי הוא, אני לא זקוקה בעצם לסליפ של החמר הזה, למרות שיש לי, אבל הוא פחות מלכלך. אני משתמשת בכליה שיש לה מקום משונן, והיא בעצם, היא משמשת לי לכלי של הסריטה.
והסיבה שאנחנו סורטים את, את, את המקומות שאנחנו מחברים, זה בשביל ליצור שטח פנים יותר גדול להצמדה, להיכנסות של החומר ולהצמדה. אז אני בוחרת מה יהיה מעל מה, אוקיי? ואני עושה שריטות, אז זה החלק נראה לי התחתון שלי, לא, דווקא העליון. אז ככה, אני שמה פה, עושה פה שריטות, אני שורטת בצורה מאוד עדינה, אבל שזה ייכנס, שייכנס החומר, אני צריכה כן לעשות פה שריטות מקצה לקצה, אוקיי? ואז הופכת את זה, הופכת את זה לפה, אז אני תמיד אדע שאני שורטת במקום הנכון. ושורטת פה. אוקיי, אז אני בעצם ככה הכנתי את הסגירה. עכשיו אני משתמשת במברשת שיניים ולוקחת את המג'יק, דואגת שלא יהיה פה בריכה, אבל שכן יהיה חומר, ואני מברישה את המקומות שבהם אני רוצה שהחומר ייכנס, צד אחד ושוב הופכת, וצד שני. חשוב מאוד. עכשיו הסגירה. הסגירה, החומר שלי הוא לא לגמרי לדרארד. איך מרגישים שהחומר הוא לדרארד? שמרימים אותו והוא לא מושי. אבל בגלל שאני מנסה, כבר מנוסה קצת במצב הזה, אני כן עובדת איתו שהוא יותר רך, אבל בשביל שיהיה לי בסיס יותר רחב, אני סוגרת אותו על השפה שלו ולא על התחתית. אז אני בעצם מחברת, מצמידה את שני החלקים. אני דואגת שהחלק הזה, שהוא החלק שיושב, יהיה צמוד. ואני דואגת בעצם להצמיד. אז אני בעצם מצמידה פה את החלק הזה שהדבקתי, החלק התחתון. אני רואה שכל המג'יק יצא. לוחצת, לא מועכת. לוחצת בשביל להצמיד. ואז אני הופכת את הכוס בזהירות, כי החלק של, שהוא שוכב על הצד הוא חלק מאוד פגיע. והכוס היא עדיין מאוד דקה ועדינה. ואז אני סוגרת גם את החלק העליון. ובעצם ככה אני יוצרת את, את הגליל. אוקיי. זהו, יש לי אחד מוכן, עומד יפה, אני רואה שהוא סגור טוב. אני יכולה גם לעבור עם הכליה מבפנים כזה, טיפה להדק אותו ולהחליק אותו, אין צורך. אבל בגלל שהוא עדיין מאוד רך, אני לא מחכה עכשיו שיתייבש לגמרי בשביל להמשיך, אני רגע כן פותחת לו קצת את השוליים שלו, כי אני כן רוצה שהוא לא יהיה לגמרי, אני רוצה שיהיה לו טיפה פתיחה. אז מה שאני עושה זה אני כן שומרת עליו מצד אחד עם היד, ועם היד השנייה אני קצת דוחפת אותו כלפי היד הזאת. ואני דואגת שזה יהיה לי אחיד בכל הצדדים, כדי שהכוס תקבל קצת את הפתיחה שלה. גם עם האצבע הזאת נוח לעבוד, כי אז אפשר קצת לשלוט על, על כל הזווית, לא רק לפתוח בשוליים. זהו, זה, ככה אני אוהבת בעצם שהכוסות יראו, אבל אין בעיה אם רוצים ליצור לה קצת הגילות, אפשר לעבוד עם הכליה ולעשות נפח. אני אדגים עבודה כזאת, עבודה של משטח שמגיע למצב כדורי על משהו אחר, אבל כרגע זה, זה הספל שאני רוצה לעשות. אני בודקת שהוא יפה בעיניי, שהשפה שלו טובה, שמה אותו בצד ועוברת לבאים. אוקיי, עכשיו יש לנו פה שלושה ספלים. אני הולכת לראשון שהתחלתי לעבוד איתו. תמיד אני עובדת ככה, אני חוזרת אל הראשון וככה עובדת בסדרה. כשעובדי בסדרה, זה הדרך לעשות את זה. ועכשיו אני הופכת אותו, ובעצם מתחילה לעבוד עם העניין של התחתית. עכשיו אני שורטת את התחתית שלי. טוב, טוב. עכשיו, לי יש סט של קורצים עגולים שאני יכולה ככה באמת למצוא את הגודל של התחתית ולחתוך את זה עוד שזה על המשטח, אבל בעיקרון אפשר להדביק ולחתוך אחר כך מסביב, זה גם אפשרות, או למצוא קערה קטנה שמתאימה, מה שיכול לעזור. אז זה סט הקורצים, הוא אחד מהיעילים, דווקא בחנות בישול מצאתי אותו. אני מחפשת את
הקורץ שמתאים לי בגודל. אוקיי, עכשיו חשוב מאוד שהגודל לא יהיה כמעט, אבל קצת יותר קטן, אלא שהוא באמת יושב טוב, כי אחרת התחתית הזאת היא טיפול. אז זה הגודל שאני צריכה, נראה לי, תכף אני בודקת. יכול להיות שהוא קצת קטן לי ואני אעשה אותו יותר גדול. נראה. לא, נעשה את זה ככה. אוקיי, אז אני לוקחת את אחת מהיריות שהייתה לי בהתחלה. אני קצת שוב מרדדת אותה. אוקיי? כדי שתהיה בעובי המתאים. ואני קורצת ממנה, לא מהשוליים, כדי שזה יהיה באמת טוב, אני קורצת עיגול. לפני שאני מטפלת בו, אני בודקת שזה אכן גודל טוב. הוא קצת יותר קטן, אבל אני בכל זאת אשתמש בו, כי מה שאני אעשה, אני אביא את החמר אליו, כי אני בכל זאת מעדיפה שהתחתית לא תהיה יותר גדולה. עכשיו, מה שמאוד חשוב, זה גם את החלק הזה שאנחנו בעצם מדביקים, אנחנו סורטים. עכשיו, זה לא סורטים אותו בשוליים מהצד, אלא מלמעלה, כי ההדבקה היא תמיד של התחתית מעל הכוס. אם מדביקים את הכוס מסביב לתחתית, זה לא יצא טוב. יהיה נזילות מניסיוני. אז עדיף את התחתית לשים על הספל למעלה. עכשיו, אני לוקחת שוב פעם את המג'יק ווטר, ואני שמה אותו טוב טוב, מברישה אותו לחלק הזה, וכנה לגבי התחתית מסביב, איפה שאני רוצה להדביק. עכשיו, לי נוח לעבוד על הגלגלת, זה לא חובה, זה פשוט דבר מאוד נוח. אוקיי? אז ככה, אני לוקחת בעצם את התחתית, אני מניחה אותה צמוד במקום מסוים, ואני מתחילה ללכת מסביב ולהצמיד אותה, כאשר אני שומרת על התחתית שבאמת תהיה, אתם רואים, יש פה רווח, בגלל זה אני אביא את החמר אל הקרוס, עד שאני אראה שזה יושב שם טוב. החמר הוא עדיין גמיש. אם הוא היה יותר לדרר, לא הייתי יכולה לעשות את זה. אבל הוא במצב ממש טוב בשביל זה. אז אני רואה שהוא יושב טוב, ואז אני ממש ממש דואגת שתהיה לי הצמדה מאוד טובה. זה נורא חשוב. אני שוב פעם לא מועכת, אני לוחצת, אבל בעדינות, כדי להוציא את הנוזלים של המג'יק, ולדאוג שהחמרים יתחברו. הם בעצם מתחברים בסוג של וקום, והמג'יק, בגלל החומרים שיש בתוכו, אז הוא גם דואג למסע ולהדבקה של ה... כלומר, ביחד, זה חשוב יותר אפילו מאשר לשלב הזה, זה יראה דבוק, אבל שזה לא ייפתח אחר כך ולא יהיה סדקים. אוקיי, גמרתי לעשות את החלק הזה. אני טיפה עוברת עם האצבע שלי מסביב. עכשיו, אם היה לי חלק, הקוס הייתי מחליקה עם הכליה, אבל היות ויש לי פה טקסטורה, אז אני עושה את החלקה בעדינות רק בשפה, כי אני רוצה לשמור על הטקסטורה. אוקיי? ואני רק רואה שהכל נצמד, הגיע כמו לאן שהוא צריך, אני לא יודעת אם אתם רואים את זה בסרטון, אבל אני יוצרת איזשהו כמו מין שקע קטן, קצת לוחצת עם האצבע שלי ויוצרת מין סוג של שקע קטן בשוליים, זה בעצם יוצר הגבהה של הכוס, התחתית לא תשב ממש על המשטח, אלא זה יהיה הטבעת הזאת, בלי לעשות טבעת בעצם. זה משהו שעם השנים ככה גיליתי שאני אוהבת, זה לא חובה עוד פעם, אפשר גם בלי. אז זהו, כוס אחת מוכנה, והיא עדיין כוס ולא ספל מבחינתי, כי עדיין לידית. ההחלטה אם לעשות ידית או לא ידית בספלים, זה תמיד החלטה, כי אני אוהבת גם וגם, אבל אני אשים ידית כדי להדגים. זה ספל ראשון, ועכשיו אני אעשה את האחרים. טוב, עכשיו בעצם שומרתי את הידיות הם שקיפלתי, הם עוד לא ידיות, הם רק משטחים, אבל שמרתי אותם, אוקיי? עכשיו בעצם אני רוצה ליצור ידית. אוקיי, יש המון דרכים לעשות ידיות, אני תמיד אומרת את זה. אני נורא אוהבת ללמד לעשות ספלים, אבל תמיד בשלבים האלה, אני מאוד נזהרת בגלל שבאמת יש המון המון צורות לעשות דברים, ואני אוהבת שאנשים גם מאמצים ומחפשים לעצמם את הדרך שמתאימה להם.
אני יכולה להדגים את הדרכים שאני אוהבת, יש כמה, ובמקרה הזה, מה שאני מדגימה זה בעצם די חופשי, בצורה שאני עושה ידית, אני בעצם חותכת לי את הרוחב שאני רוצה שהידית תהיה, גם האורך, אני רק בודקת שזה יעבוד לי טוב, אני בעצם רוצה ידית כזאת, אוקיי, אז נראה איך זה יעבוד. אוקיי, אז אני מסדרת לי את הידיות, אני חותכת אותם בערך שווה, אני לא מאוד מקפידה, אבל זה יוצא שווה. אוקיי. אוקיי, הנה יש לנו עוד אחת. ועוד אחת. טוב, אז יש לי פה שלוש ידיות, אוקיי, ויש לי את הספל, אוקיי, ועכשיו בעצם אני לוקחת את אחת מהידיות, אני מחליטה מה יהיה החלק העליון שלה ומה החלק התחתון שלה, אני חושבת שבמקרה הזה זה יהיה העליון, אוקיי, ואז את החלק התחתון שלה אני קצת מגלגלת פה עם הארוך. אני נזהרת על הטקסטורה, כי אני אוהבת אותה. שעושים ידיות עם טקסטורה צריך להיזהר, כי הן מאוד מאוד שבירות. יש מקומות שאני כבר רואה שהן בעייתיים. אני אשים קצת מג'יק, ואני אדביק אותם, כדי שאחר כך לא יהיה לי מקומות שהם חלשים. בתקווה. כי אני אוהבת טקסטורה בידיות, ואני רוצה שיהיה את הטקסטורה הזאת. אז את החלק הזה אני בעצם קצת מדקקת ואני מסדרת מהצדדים, אני מכינה לי את הידית כמו שאני רוצה. ועכשיו מה שאני בעצם רוצה לעשות זה למצוא את המקום שבו אני הולכת לסדר אותה, שמבחינתי זה יהיה המקום. אז אני עושה כזה דבר, אני לוקחת את הכליה הסורטת, אני סורטת טוב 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 את המקום הזה שהולך להתחבר, אוקיי? ואת המקום התחתון שהולך להתחבר. אוקיי? ואז אני גם סורטת את המקום שבו אני מחברת הידית. עכשיו, אני מחברת, בגלל שזו שיטה שמקפלת בעצם את המשטח העליון על התחתון, אז אני שמה את הידית בחיבור, בחלק שבו המשטח הוא הכי יבש, יש את שניהם ביחד. אז אני מסמנת לי פה, אני סורטת טוב, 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 טוב. עכשיו, מי שרוצה להקפיד, יכול גם לשים סליפ בחיבור של הידיות. הסליפ יכול לעשות עוד איזשהו חיזוק, אבל עוד פעם, הניסיון שלי לכזה סדר גודל זה עובד. אם זה היה קנקן, למשל, או משהו יותר כבד, הייתי משתמשת גם בסליפ, הייתי נותנת עוד חיזוק ליתר ביטחון. אני שמה מג'יק טוב, טוב, על המקומות שאני סרטתי. אוקיי? עכשיו הדרך להדביק את הידית. זה מאוד חשוב. קודם כל, מצמידים את החלק העליון ושומרים על החלק התחתון שלא יתקפל. מצמידים ודוחפים ככה עד שזה יצמד ממש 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 טוב. ממש טוב. ואז אחרי שאני מרגישה שזה נצמד, אני לוקחת את החלק התחתון ומצמידה אותו. ואת החלק התחתון אני גם דואגת לראות שזה יוצמד טוב, אני שומרת מהכוס מבפנים ואני ממש לוחצת, לוחצת ומרגישה שזה נדבק. קצת מזיזה את היד שזה ממש יהיה ככה דבוק טוב, בודקת שוב את החלק העליון, אוקיי? רואה שהידית שלי מסודרת, ואז מה שאני עושה עכשיו היא בעצם לא לגמרי בצורה שאני רוצה, אז אני משתמשת בספוג, אוקיי? אני מסדרת, מגיעה לצורה שאני רוצה עם הספוג. אוקיי? כדי שזה באמת יתפוס את הזווית שאני רוצה. אני מסתכלת מהצד, רואה שזה יגיע לאן שאני רוצה, וזה אכן הגיע. אוקיי? התמיכה פה היא חשובה, כי עד שהידית עומדת בזכות עצמה, היא תהיה מאוד שבירה ובעייתית. אז אני דואגת בינתיים לתמיכה. זהו. אוקיי. אז זהו. אז זה הספל, אז זהו מוכן, ואני אעשה את הבאים.
בדיוק באותו אופן. כשסיימתי, ככה נראה שדה הקרב, תכף נתחיל לנקות, ופה יש את המוצרים המוגמרים, אז אספלים. הצלחתי להוציא ארבעה בסופו של דבר, כי רציתי גם לעשות צלחות להוגה. אני אוהבת שהצלחות הן מובליות, כי אז יש לי אפשרות לשים את הספל במקום אחד ואת ההוגה במקום שני, וכמו שאמרתי, אני מייעדת את הספלים האלה לשימוש הבית, אז אני עושה באמת את מה שאני אוהבת, אבל, וגם כפיות, בקיצור, סט לקפה והוגה. אז זהו, זה הכל היום, מקווה שנהנתם ולמדתם, ואני אנסה להמשיך לתעד את העבודות, וזה מה שאנחנו יכולים לעשות כרגע, עד שניפגש שוב, אני ותלמידיי, ונוכל להמשיך ביחד ללמוד ולהתפתח, אבל זה כרגע אפשרויות, ומקווה שנהנתם. ביי.